אז שלום לכולם, אנחנו בשאלה מספר 17 בפרק האנגלית השני של מועד דצמבר 21. בואו נפצח אותה ביחד. שואלים אותנו איזה מהאמרות הבאות על העצים של ונקנס לא נאמרו בקטע. אוקיי, בואו נראה תשובה ונפסל אותה. אז בתשובה מספר 1 אמרו לנו The flowers bloom in many different colors. אז אומרים לנו בפסקה הראשונה שהעץ שלו באביב מראה שלל צבעים כמו לבן, לבן, אדום וורוד. ולכן האמרה הזאת כן הייתה בטקסט ולכן היא נפסלת. 2. They produce fruits that are not very common. נכון מאוד. ובפסקה האחרונה שקראנו, נאמר שבעצם העץ שלו הכיל פירות שכבר לא נסחרים באופן תדיר, שלא משתלם בעצם לגדל אותם באופן מסחרי, ולכן הם יהיו לא נפוצים. אוקיי? אז 2 נפסל לנו. 3. They live longer than genetically engineered trees. אז בפסקה השנייה, בהתחלה, שימו לב, אמרו שזה בעצם הטכניקה של גידול העץ הזה הוא לא הנדסה גנטית. לא אומרים אם העץ הזה גדל יותר מעצים מהנדסים גנטית או לא. ולכן האמרה הזאת היא לא נאמרה, והיא התשובה הנכונה שלה.